נולדתי בטריפולי ב-1926. כן. לאיזה משפחה? משפחת ג'רבי. ג'רבי ברוט. מה? ברוט. מה זה? זה עוד שם. עוד שם? שמה המשמעות של כל אחד? זה הרבה, כל טריפוליטני משם עוד שמו. כן. זה שידעו מי זה. שידעו מי זה. יש ג'רבי, הרבה ג'רבי. אבל ג'רבי ברוט, יש משפחת ג'רבי ברוט שלהם. כן. אבל יש לזה משמעות? יש לזה פירוש? ברגות. איך? ברגות. ברגות? ברגות, כן. מה זה אומר? לא ברגות, ברגות. ברגות. ברגות, כן. מה זה אומר? זה, איך אומרים אצל חמא? אני לא יודע, איך אומרים אצל חמא. זה, שידעו מי זה. שידעו מי זה. כן. כן. יש דר סמיה, יש ג'רבי, אבל ג'רבי סמיה. יש עוד ג'רבי, עוד ג'רבי יש, כן. כדי לזהות את המשפחה. עוד ג'רבי. מתוך הג'רבים. ג'רבי שלנו, ג'רבי ברוץ'. כן. תספר לי על... אתם באיזה שכונה גרתם? היינו בחר זרירה. בחר זרירה? חר זרירה. הקטנה. הקטנה. כן. שמחוץ לעיר העתיקה? איך? מחוץ לעיר הישנה? העתיקה? מחוץ? לא משנה. נעבור הלאה. תספר לי קצת על אבא שלך בבקשה. איך קראו לו? איך קראו לאבא? אבא? אבא ג'רבי חוואטו. כן. ג'רבי חוואטו ברוט. כן. אם לא ברוט, לא מכיר אותו. יש ג'רבי חוואטו עוד אחד. כן. אז ג'רבי חוואטו ברוט. זה אבא שלי. מה אבא עשה? במה הוא עבד? הוא מכולת וגבאי בשני בית כנסיות. איזה? חר זרירה. בית כנסיות חר זרירה. כן. דר סטלאוי. בית כנסת דר סטלאוי. משפחת סטלאוי, בית כנסת על שם משפחת סטלאוי. כן. אבא שלי גבאי של שני בית כנסיות האלו. כן. הוא כותב את המצוות, יום שבת מהבוקר עד הצהריים, עד 12 הוא בבית כנסת. הוא תופס המצוות, ואחר כך כותב אותם יום ראשון, והוא שולח אותם לקומוניטה. אתה יודע מה זה קומוניטה? קומוניטה זה... איך קוראים לזה? לוועד? ועד בית כנסת. בית כנסיות כל טריפולי. כן. זה קומוניטה. כן. הוא נותן להם שמה, הוא רושם אותם, ואחר כך הוא לוקח קבלות. קבלות עם חותמת. כל בן אדם כמה לקח ביום שבת, איזה מצווה, כמה כסף, הכל. הוא נותן לו קבלות ממש כמו צ'קים. כן. ואחר כך אבא שלי, באים אנשים למכולת של אבא ומשלמים. ואבא שלי מקבל 8% מזה. כן. כל הזמן. היה 30 שנה בבית כנסיות האלה. בבית כנסיות. כן. הכרת את ההורים של אבא? מה? הכרת את ההורים של אבא? הכרתי? את ההורים של אבא. לא, לא. הכרתי אימא שלו. את סבתא. סבתא, כן. איך קראו הייתי לה? בסעודה. מסעודה. הייתם קרובים? מה? הייתם קרובים? אתה וסבתא מסעודה? לא, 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 לא. קרובים, לא קרובים. ג'רבי. לא קרובים. לא, אם היית קרוב לסבתא שלך, היא הייתה גרה אצלכם. אמא שלי קרובה לסבתא של אבא. לא, של אבא. אמא ואבא קרובי משפחה?
אבא, אימא, קרובת משפחה של אבא. אימא. תספר לי קצת על אימא. איך קראו לאימא? אימא שלי? כן, אימא שלי רחל. רחל. הנה רחל. כן. מאיזה משפחה היא? ממשפחת נעים. כן. הם היו גם משפחה טריפולטאית? משפחת טריפוליטנים, כן. טריפולטאים. הכרת את ההורים של אימא? הכרתי. ההורים של אימא? כן. כן, בטח. הם גרו לידכם? ההורים, הילדים שלה, הילדים שלה, כן. של אימא. האחים שלה, את ההורים של אימא. ההורים שלה, רק אימא, את הסבתא. הסבתא, איך קראו לסבתא? אומרים זרטופה, כן, זרטופה. כן. הם גרו קרוב אליכם הסבתות? קצת רחוק, אבל בית ספר איטליה, בית ספר בטרוביליה, איך קוראים לזה? בית ספר איטליאן. בית ספר איטלקי? לא איטלקי, יהודי? יהודי, אבל ברובע באמצע הרובע, בין רובע יהודי לבין רובע קטן ובין רובע גדול. כן. פטרוביליה. שכחתי. טוב, מה אני אעשה? אני אזכור, אני אגיד לך. לאט לאט. אתם למדתם בבית ספר יהודי כל האחים? בית ספר יהודי, כן. כמה אחים הייתם? אני למדתי כיתה א', כיתה ב', ואחר כך במלחמה. כן. במלחמה עשיתי רק כיתה ב'. כן. זהו. אתה זוכר את המלחמה? המלחמה מההתחלה, אני זוכר משנת 37, כן. מה שהיה. כן, מה היה? אני הייתי במקור של אבא, כן. במוצאי שבת באו פשיסטים, קבוצה גדולה, איזה 200 פשיסטים בלילה. הם דגלים פשיסטים, מוסוליני זה, ובאו עשו חורבן ברובע היהודי. ברובע היהודי היו במוצאי שבת, עושים על האש, עושים דברים קטנים של לאכול ככה, קונים אנשים. הפכו את הכל. אני היה לי במכולת על הספרת למעלה, זה פח מלא טונו, של 8 קילו. כן. היה פתוח. למה באים מוצאי שבת לחנות של אבא שלי וקונים סנדוויצ'ים. אז אני מוכר סנדוויצ'ים טונו בפלפל, זה צומה. אז במוצאי שבת באים לוקחים ממני הרבה. אז באו, הפכו לי את כל הקופסה הזאת על מה שיש בחנות. עשו לי בלגן שלהם. זה היה מוצאי שבת בלילה. אחרי שהם פתחו את החנויות. כן. בלגן הזה. זה היה ב-37. זה מהתחלת המלחמה. כן. ו- ומה היה אחר כך? אחר כך המלחמה, מה, תספר לנו. זה פצצות, היה כל הזמן פצצות. נשארתם בטריפולי? מה? נשארתם בטריפולי או ברחתם? ברחנו, לאן? גריין. כן. גריין 88 קילומטר אחרי טריפולי. ושם יש ערים, אני פחדתי לעלות בטקסי. כן. למה הגרמנים באים לרשום את השמות שלנו בבתים, אז אבא שלי פחד. אמר בואו ניקח אתכם לגרמניה, ניקח אתכם לריאן ותשמעו שם.
אז בא אבא שלי לקח אותנו לריאן, והוא מביא אותנו כל יום שישי, מביא לנו ברכבת מאכלים, אוכל, דברים אוכל. עם מי ברחתם לשם? הזכרנו דירה, הזכרתם דירה, ומי ישן בדירה הזאת? כולנו, מי זה כולנו? חוץ מאבא, אבא בטריפולי. אבא נשאר לעבוד? אבא נשאר לעבודה בטריפולי בחנות. אמא ואני ואחים. כמה אחים? כמה הייתם? אנחנו 9 אחים, אבל לא 9, אלא יש 2 נשואים. שניהם נשואים. ואחד ישב עם הבחורה שלו. 6. כן. בחדר קטנה כזאת, נופס חצי מזה. מזכירים אותה, ובלילה, לפני לישון, מוצאים את כל הבגדים, עושים שריפה בחדר, שורפים את החדר. ואחר כך מכניסים אותם בחדר ויושנים. מה זה שורפים את החדר? יש שם בגות. זה חיידה כזה. מה, כמו פשפשים? לא נותן לנו לישון, עוקץ. עוקץ? פרושים? פשפשים? פרושים. אז כל פעם הייתם צריכים זה דק כדון, אדום, דק. כן. הוא עוקץ אותנו, בבוקר אנחנו קמים, רואים כל בנים, הכל אדום, הכל. כן. אז כל פעם הייתם צריכים... שנים ככה. כן. ישבנו בריאן. וואו. יש לי חוברת אני. אחר כך אתן לך אותה. ומה קרה לסבתות שלך במלחמה? הסבתא שלי, זכרונה לברכה, היא הלכה, ותפסו אותה. לא, היא, קודם כל היא הבת שלה, אמא שלה. אמא שלה, לא אמא שלה, איך קוראים לזה? הסבתא, כן. עם הילדים. הסבתא עם הילדים. גם כן דודה שלה. כן. דודה שלי ודודה שלי. כן. אז הם תפסו את הדודה שלי, אמא של הסבתא שלי, כן. תפסו אותה ואמרו לה, בואי כאן. לקחו אותה לגטו. יש גטו בזאוויה. 40 קילומטר מאחורי טריפולי יש זאוויה. שם לקחו אותה לזאוויה, שמו אותה ושם בגטו, ואחר כך באו גרמנים, שעשו להם גטו סגור, סגרו אותם. סגרו אותם. רצחו אותה? סגרו אותם. יש רק כתוב בכל, נכון? מה הם עשו לסבתא? מה? מה הם עשו לסבתא? אחר כך הם תפסו, סבתא באה לגט, איפה שסגרו הכל. לגטו זריה? באה, ואמרו לה, מה עשית? מה עשתה? מה עשו? הביאה להם כוס, תרמוס קפה, אמרו לה, כנסי את גם כן. הכניסו אותה לגטו, גם כן, איפה שכולם תפוסים. כן. הכניסו אותם, סבתא, ועשו אותה ערומה, וחצו אותה בנפט, ואחר כך היא רעדה מאוד ונפטרה, מתה.
אז אשתי, זכרונה לברכה, ראתה אותה. הייתה קטנה. ראתה אותה, איך לקחו אותה במחצלת וזרקו אותה בזבל בחוצה. היא לא זכתה קבורה. הייתה הצבעה גדולה הייתה. זה הסבתא. כן. וואו. זאת סבתא נטובה? איך? סבתא נטובה? סבתא זטובה, כן. זלטובה? זטובה, כן. כן, כן. זה... וואו. סבתא זה... נונה, אנחנו אומרים לה נונה. נונה. נונה זה סבתא. נונה זה סבתא. ומה היה עם אבא בזמן הזה? אבא נשאר במכולת? אבא שלי? כן, בזמן המלחמה. אבא שלי נשאר במכולת. כן. כן. ואיפה הוא ישן? איפה? איפה הוא ישן בזמן המלחמה? בבית שלנו. בבית? בבית. וההפצצות לא פגעו אצלכם בשכונה? כל יום שישי הוא מביא לנו ארגז גדול, לחם, פירות, כל מה שצריך בטריפולי, הוא הביא לנו סוכריות, זה הביא לנו כן. ביום שישי. ומתי חזרתם לטריפולי? אז היינו אחרי שנה, שנה? יותר משנה. יותר. היה סיפור גדול בריאן. אני אתן לך חוברת. עכשיו מה שאני שכחתי, הכל אני אתן לך חוברת. תזכרו מזה. אני רוצה שתספר לנו מה שאתה זוכר. תספר לנו מה היה שם, בזמן שחיכיתם שם. בריאן? כן. בריאן האימא שלי שלחה אותי עם 2 דליים מים, להביא לי מים. כן. למה 2 ביום הברז פתוח שם, בריאן. כן. רק 2. אמרה, לך תביא 2 דליים מים. אני בחור צעיר, לקחתי 2 דליים והלכתי להביא. מצאתי בחוצה מהבית שלי חבורה בנים ערבים. כן. אז אמרתי להם, מה אתם רוצים? אתה יהודי? אמרתי, אני יהודי. כן, מה אתם רוצים? אש בדק. אני הייתי זריז ממנו. והסתכלתי על הרצפה, מצאתי אבן. לקחתי את האבן, נצאתי לו על הפנים. הבאתי לו הראש על הפנים שלו. אז בפנים שלו התחילו לראות מה זה, הערבים האלו, מה זה. אמא שלי, זכרונה לברכה, לקחה אותי ולקחה מעיל, מהר. מצאתי בטריפולי אחד, קוראים לו כהן. כן. היה פירמנטה, מוכר דברי צבעים בטריפולי, חנות צבעים. אז אמרו לו, בבקשה, קח אותו לבת שלי, הבת שלי בקולוניה. בגריאן יש קולוניה. כן. מה זה קולוניה? איפה בתים יפים, בתים של האיטלקים. של איטלקים, כן. אז אמרה לי, תקח אותו לבת שלי שמה, בקולוניה. אתה אומר, בסדר, אני יודע. לקח אותי שמה, ישבתי כמעט שנה מחובה שמה. וכל יום באים הערבים האלו לבית. איפה רפאל? איפה הבן שלך? הוא בטריפולי. אז אמא שלי היא מביאה אבא שלי סוכריות מהחנות, חבילות סוכריות, נותנת להם כל יום נותנת להם. כל יום. אבל אצל מי אתה ישנת שם בקולוניה? עם אחותי. עם אחותך ש... אחותי הגדולה, הראשונה. היא נשואה. אז התחבאת אצלם. התחבאתי אצלה. הרבה זמן, איזה חצי שנה יותר. וואו. כל יום באים הערבים שם. אז ברוך השם לא עשו שם. יום אחד אני ירדתי להתפלל מנחה. כן. בגריאן, בית כנסת של גריאן. ירדתי שם להתפלל מנחה, אז ראו אותי, כנראה הרגישו,
באו כולם, מול בית כנסת. ישבו איזה עשים ערבים ככה, ובעלה אחותי זה איפה שאני יושן אצלו, וגם להתפלל מנחה. אז השמש אמר לו, אתה רואה את כל הערבים האלו? הם מחכים לרפאים שיצאים מבית הכנסת. מה? יודעת, הוא היה בריא, שיהיה בריא. היה לו בית חרושת של ערק בטריפולי, דיסטילריה, של מוכר לחנויות בערק. ויטוריו מגנג'י, מכירים אותה. אז הוא לקח, יצא מבית כנסת מהר, הוא רץ אחריהם. לכו יחזקו סוסה, מה אתם רוצים ממנו? ברחו כולם. רק הוא יצא בריצה ככה עליו. הם היו ילדים? על הערבים האלו. כן, הם היו ילדים? בחורים, איזה ילדים, זה בגיל 15, 16 כל אחד. וואו. כן. באו כולם, הם ברחו כולם. פחדו ממנו. וברוך השם הצלתי, אני לא... אחר כך לקח אותי בית שלו. מתי חזרתם לטריפולי? מתי חזרתם לטריפולי? מתי? מתי חזרתם לטריפולי? חזרנו לטריפולי, עוד מעט הכבשו אותה. לפני חודשיים ככה, לפני שהכבשו את טריפולי, חזרנו. מתי? אתה זוכר מתי? זה ב-42, 43 בטריפולי. האנגלים נכנסו ב-43. כן. אז אנחנו חזרנו ב-43. לא מזמן. ואז הכל היה שקט? לא שקט. לא שקט. לא שקט, איפה שקט? עד הלילה האחרונה היו פצצות. היו הפצצות. ב-43 יש... ומה קרה ב-45? 45. אחרי שנגמרה המלחמה. כן, המאורעות. כן. המאורעות האלו, אני בתוכם. אני יצאתי עם האחים שלי להילחם בבנים. ברובע יש מרחק בין הערבים ליהודים. כן. אז זה, אמא שלי, אשתי, תפסו, הייתה קודם בלילה, היינו במכולת. הלכנו במכולת בלילה, מהמכולת לבית, לישון. היה יום ראשון בבוקר, יום ראשון. הלכנו לישון, יש לנו ספל שלנו שנים, שהוא שלנו, ערבי הזה, ערבי. כן. ויש לנו מתחת לבית שלנו, אנחנו קיים קומה השנייה, למטה ערבי, מכולת גם כן, ערבי, מכולת. כן. הוא מכיר אותנו טוב. הוא מכיר גם את הספל שלנו. הוא רצה את הספל הזה, בא עם מקושים ועם בנזין, ורוצה לשרוף אותנו. אמר לו, כלב, אתה חי ממנו, אתה חי. כן. איך אתה שורף אותם? אתה חי. תרוח ממנו, נו לריסוס. רוח ממנו, רוח. הוא זו לסלק אותו. בא מאחורת עוד הפעם. אמר לו, מטלות, אנחנו שומעים אותו, אני לא הייתי שם. אמא שומעת אותו. אם לא תלך מפה, הרגו אותו. אז מה עשה הערבי במכולת? הלך למשטרה, הביא ניידת, הביא את אמא ואת אחותי, שני אחיות, רינה ומרים, הביאו אותם. וברוך השם ניצלו. אבל אבא שלי היה, נתנו לו סכין בבטן, ואבא שלי וגם אחי החלפו, גם כן נתנו לו סכין בבטן. הם בבית חולים,
זה היה, זה מהרבעות. אחר כך... רגע, והם ניצלו? מה? אבא ואחיך ניצלו? ניצלו, כן. בסוף הם שרדו. הם נתנו להם בבטן, היו בדרך. כן. היו בדרך. ברוך השם ניצלו. וב-48? ב-48 היו עוד פעם פרעות? לא, ב-48 לא, ב-45 והיו ב-46, כן, ב-48 גם כן. כן. ב-48 זה משהו אחר. אני יכול לספר לכם? בטח. יש בחוברת, יש הכל כתוב. תספר לנו. אבל מותר לי? בטח. בטח, כן. אסור לי, למה אני מושבעתי. תספר לנו מה שאתה יכול. לא, שאני יכול, בארץ ישראל, אני לא מפחד. אני מכם יהודים אתם, זה לא אכפת לי. אבל אני עשיתי דברים גדולים מאוד, דברים גדולים. אז תספר לנו. אם תפסו אותי, אני הייתי כבר לא בישראל, אני כבר בבית סוהר, או מת או משהו. כן. עשיתי דברים גדולים, אני קניתי נשק הרבה. ממי קנית נשק? לא, בלי כסף. ממי השגת? הבאתי כסף, פצצות, מאחד שהיה קונים פסולת מאנגלים, יהודי, טיפולי. היה קונה פסולת מאנגלים. הפסולת הזאת אני הולך פעם אחת, הוא לקח פסולת, פוצץ אותם בחבית. החבית הזה עבר לשמיים, ירד לשוק, בשוק של הערבים, הרג הרבה ערבים שם. אז זה היה בעיתונות, היה זה. אז הקבוצה שלי של הגנה, אני הייתי בהגנה. אז אמרו לי בלילה, מי יודע, מכיר אותו הזה? אמרתי לו, אני מכיר אותו, זה חבר של אבא שלי. אז בסדר, תלך אליו, תבקש ממנו שייתן לך הנשק הזה. אנחנו צריכים זאת דחוף. אם יקומו הערבים עוד הפעם, אנחנו היינו מוכנים. כן. חוץ מזה היינו קונים מהאנגלים, גם כן מאמריקאים, אקדחים. היינו משלמים כסף. כן. חבר'ה, אני חבר, ואני צריך לשלם 50 לירות כל שבוע. כן. בשביל לקנות נשק. וקנינו. עשינו ברוך השם מוכנים, עשינו פצצות. היינו מבוקר עד הערב, אני פותח את הפצצות הזאת, פותח אותן, שם נבץ במיש, זה פתיל, וסוגרים בחזרה. ולאן העברת את כל זה? לחברה שלנו, חברה שלנו. הרבה בחורים ביחד, הגנה. לא פחדתם? מה? לא פחדתם? איזה פחד? הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח, עד היום אני אומר איך, בלי פחד. אספר לך סיפור, זה בבית של הדודה שלי, אחות של אבא שלי. באו לחפש למה הוא, יש קבוצה אחרת, עוד קבוצה. פצצו את תחנת קמח של אחד ערבי. אז מחפשים את זה, איפה נשק בה. באו לרוב היהודים, התחילו לחפש בבתים של היהודים. אז נכנסו לבית של הדודה שלי, אחות של אבא. חיפשו שמה, באה דודה שלי, שמה חבילה, קוראים לו, פצצות, ששמים אותו ברובה. אבק שרפה? אבק שרפה? כדורים? כדורים. חבילות כדורים, שניים פה, ואקדח. כפרה רפאל, כפרה, בבקשה, קח ממני. מה יש לך דודה? קח ממני, מהר, משטרה, אחריי. משטרה אחריי וכלבי גישוש, גם כן. היו בבית שלה. הם מחפשים בבית שלה, ויצא מהבית עם נשק, עם אקדח. אמרתי, טוב, בא אליי לחנות, אמרה לי, קח ממני, קח בבקשה, קח.
אבא שלי היה אומר, מה זה פה? גם אחותי עליי? לא מספיק רפאל לקח לי את המחסן, מלאו אותו בנשק והוא גם אחותי. אז אמרתי לו, אבא, בבקשה, אל תפחד יא אבא, אל תפחד. לך לאירופה, לך לעשות טיול. אל תפחד, אין כלום. לקחתי שק של בוטנים, שמתי אותם בפנים, עברו כל המשטרה, משטרה עם גלפי גישוש. כן. עברו כולם, סעידה, סעידה. אני מכיר אותם, כולם. כל השוטרים האלה מכיר אותם. אז הוא אומר, סעידה, סעידה, עברו עליי, ברוך השם. לא הריחו, לא שום דבר. תודה להם. זה היה יום, באמת, יום בנו. אבא שלי אמר לו, לך אבא, לך תעשי טיול, לך. אל תפחד, לך תעשי טיול. אני רואה, היום אני אומר, הקדוש ברוך הוא נותן לי כוח, בריאות, בלי פחד. מה שאני עושה, הכל רגיל. תודה להם. זה באמת היה קשה. אבל ברוך השם. בסוף גם כן של העלייה שלי, סיפור של העלייה. תספר לנו. העלייה מספר שלי, של אונייה, מספר 27. באיזה שנה זה היה? 49 אמרתי. כן. מספר 29. אז היא אמרה לאבא שלי, תראי אבא, הביאו לי תעודה שאני הולך לארץ ישראל. אז אני אמרתי לו, אמר לי, מה אתה הולך? להשאיר אותנו לבד? אמרתי לו, מה אני אעשה? זה 37, זה 27, זה בספורט שלי פה. אז אמר לי, הדמעות ירדו מהעיניים שלי כמו גשם, ממש גשם. התחלתי לבכות. אמרתי לו, אבא, אתה תיסע לפניי, תחשוב על זה. לקחתי את הפספורט, גלגלתי אותו, זרקתי אותו במכולת למעלה. אמרתי לו, אבא, אתה תיסע לפניי, בעזרת השם. ככה קרה. היה מודעות באמצע השבוע, ואמרתי לאבא שלי, מודעות, ומי שרוצה לנסוע לישראל, יראה את העצמאות. ישים 16,000 עירבון, שיחזור, ייקח את הכסף בחזרה. אז הלכתי לשנים 16, לאבא, לאמא, 32, ואחותי אסתר, עכשיו יש ילדים שהיא בריאה, אז בלי כסף. אחותי אסתר בלי כסף. למה ילדה קטנה, בלי כסף. כן. גם ברוך השם, באו לי כאן, שלחתי אותם לישראל, ירדו בבית ליד, התחיל לבוא מכתבים, שולח מכתבים, שלחתי להם ארון התחתנתי פה אני. ארון ששלחתי אותו מטריפולי, ושלהם, לשים באוהל. כשבאתי אני התחתנתי, נתנו לי את הארון הזה, כשהתחתנתי. אחר כך קניתי שולחן, היינו באוהלים, קניתי שולחן 120 לירות, עבדתי באוהלים, הרמתי את האוהלים, אור יהודה. אז אבא, אמא ואסתר עלו, ואתה נשארת שם. אני נשארתי בטריפולי. נשארת בטריפולי. נשארתי בטריפולי 6 חודשים. 6 חודשים. הגנה לא רוצה לתת לי ללכת. למה? למה? אמרו לי, מה זה פה? אם יקום הערבים עוד הפעם, מי ילחם? הנשק כמו שיש לנו הכל. מי? כן. אנחנו לא ניתן לך. לא נתנו לי. עד 6 חודשים אני מתנדנד להם, עד שנתנו לי. איך עליתם? אני עליתי באונייה עצמאות.
ב-49. כן. עם מי עלית? מה? עם מי עלית? עם שני האחיות שלי. עם שתי אחיות? באתי עם רינה. לא, רינה עשתה בהרצל. רינה הייתה באצ"ל? רינה, זכרונה לברכה, אחותי רינה הייתה בהרצל, אוניית הרצל, נסעה. כן. אני, אחותי מרים איתי. מרים באה איתי. אבל התחתנת בטריפולי? התחתנתי באור יהודה. מה? אור יהודה. באור יהודה, פה בארץ. באוהל. כן, באוהל. כן, אז רגע, כשעלית לפה, כן, עלית עם אחותך, נכון? כן. ולאן הגעתם? פה בארץ. הגענו לבית ליד קודם. כן, מבית ליד לרעננה. כן, ברעננה ישבנו שנה ברעננה. כן. ואחר כך אימא שלי, יש לה אחים שלה בסקיה. סקיה זה אור יהודה. סקיה א'. ויש להם מכולת שמה. זה מיכאל, שלום. מיכאל נעים, שאול נעים. כן, שלום נעים. מיכאל נעים. כן. שניהם יש להם מכולת באור יהודה. באור יהודה. זה ב-49. היה להם שם מכולת. אז היא ידעה שיש לה אחים במכולת ואחיות באור יהודה. אור יהודה הייתה קוראים לה סקיה. כן. סקיה א'. אז היא אמרה, לא רוצה, נתנו לנו במקום אחר עם רישיון מכולת. לא רוצה מכולת, לא רוצה, הוא רוצה רק אחים שלה. ככה היה. ישנו במכולת באור יהודה. ואיך הייתה החתונה שלכם? איך? איך הייתה החתונה? החתונה צוחקים. זה צחוק. כן. גיגית של סבון, שיוחסים פה סבון. כן. חצי בלוק קרח, וארגז בירה. והלכתי לתל אביב, אז הלכתי, לא יודע מה אני לחפש, קופסאות של קרטון. כן. למה ביפו יש אחד שבא מטריפולי, הוא יודע לעשות, הוא מביא גלידה איטליאנו. כן. גלידה איטליאנו. אז הלכתי שם לחנות שלו, לקחתי חבית גלידה, ובאתי עכשיו לקנות את הכוסות האלו. אני הולך לבתי קפה, בבקשה תנו לי 20 כוסות, כל אחד. ומה נמכור את הגלידה? אם אנחנו נמכור לך את הכוסות, אין לנו במה נמכור את הגלידה. אז תעשו לי טובה, אני רוצה להתחתן היום, אני רוצה, לא יעזור כלום, אין. לא רצו למכור לי. אז באתי בערב, ראיתי אחרי צהריים ככה, שמתי את הגלידה שמה, אמרתי יאללה, כל אחד יביא כוס מהבית או כוס שלו, ויקחו, כל אחד ייקח לבד. ככה עשו, כל אחד לקח לבד. עשו לי, בשעה 4 עשו לי 7 ברכות. בשעה 4 בצהריים. אחרי 4 כבר גמרו כולם הלכו הביתה. פיקוש מניין. כן. זה היה צחוק. נשמע נחמד. זה חתונה מהסרטים זה. כן. ממש. באמת מהסרטים. תגידי להם היום, רוצים להתחתן, שיהיו בריאים, עד שיכינו. התחתנתי באוהל, נתנו לי אוהל. אוהל, עשיתי אותו רצפה, פיתון. הייתי עובד בבניין.
ברוך השם, סידרתי את האוהל כמו וילה. כן. אז אמרו הסוכנות, זה לא אוהל, זה וילה. באמת, שמתי את הארון, שהבאתי אותו בטריפולי. ארון מאחורי העמוד הזה, שמתי את הארון, והיה יפה. קניתי שולחן ב-120 לירות מיפו, שולחן זכוכית למעלה, וחתנו ברוך השם. ילד בן באוהל, ויקטור הגדול, כן. באוהל. ואחר כך נתנו לנו ציף. נתנו ציף, זה נדלד פדצור. אחר כך רחלי בציף גם כן. כן. ואחר כך ארנון בשיכון. כן. נתנו לנו שיכון, אז ארנון נולד בשיכון. יפה. אני רוצה ככה, לסיום, בבקשה, אם אתה יכול לתת לנו מסר לחיים, מניסיון החיים שלך. מה? מסר, מניסיון החיים שלך, איזה מסר שאתה יכול לתת לנו ככה לסיום. מסר? מסר. מה זה מסר? נגיד משהו ככה שלמדת בחיים, שאפשר להעביר הלאה. שמי ששומע את הרעיון הזה, יקבל ממך מסר. לא יודע מה זה מסר. מה זה מסר אחר? מה שאתה אומר כל הזמן לנכדים. אתה אומר את זה לנכדים כל הזמן, לנינים. אין כמו ארץ ישראל. אני הייתי בגיל 6, 7, הייתי הולך להתפלל כל יום. אני הייתי מתפלל כל יום, בבוקר קם קופץ להתפלל. כן. אז אני מתפלל בבוקר, וכשאני גומר, הולך לברוכת של ארון הקודש, כן. ואני מתפלל, הקדוש ברוך הוא, מתי אני הולך לארץ ישראל? הקדוש ברוך הוא, אני הולך לארץ ישראל, רוצה ללכת לארץ ישראל. אז הוא, כל יום אני מתפלל. אתה יודע לאל, אני היום התחתנתי לילדים, נינים, צאצאים, עוד צאצאים, ברוך השם. 2 נכדים, נינים בצבא, 2 שיהיו בריאים. מה שביקשתי, הקדוש ברוך הוא נתן לי. שאני רוצה משהו, הנה, נתן לי. ומה אתה תמיד אומר להם? מה? מה אתה תמיד אומר להם על ארץ ישראל? מה נגיד? מה אתה תמיד אומר להם על ארץ ישראל? לנכדים, לנינים? אין, אני אומר לה כל יום. כל אחד שבא אליי, תתחתנו בארץ ישראל, ארץ ישראל היא טובה בעולם. אין יותר טוב בעולם מארץ ישראל. אתם תבקשו, הקדוש ברוך הוא נותן לכם. איך אני ביקשתי, הקדוש ברוך הוא נותן לי. עד היום הזה הוא נותן לי. אני לא עוזב אותו. כל החיים שלי. עד אני הולך. אני לא עוזב אותו. אני, ברוך השם, תודה לאל. אני מבקש, הוא נותן. רק תבקש, מכל הלב. בתפילה. אני הייתי מתפלל בבוקר בבית בטריפולי. בית כנסת שלנו יש ברזל שסוגר את הדלת של בית כנסת. כן. אז השמש בא בשעה 4 בבוקר ופותח את הבית כנסת, נותן מכה לברזל, הברזל נותן מכה לקיר, הוא עושה רעש. אז אני קופץ, זה שעון שלי, של הבוקר, שעה 4 בבוקר. וואו. אני קם, קופץ מהר, רוחץ הידיים, את הפנים, מתלבש, הולך לבית כנסת. אני והשמש.
השמש אומר לבן של גבאי, תתחיל יא בבא, תתחיל. אין עוד מעט יבוא, תתחיל. אז אני מתחיל. כל יום אני מתחיל. אני אוהב את זה. אז אני הולך, היה לי ספר קטן שכזה, עד היום אני אומר איך הייתי קורא בו, אני לא יודע. ספר קטן כזה, אותיות שלו קטנות קטנות, וקורא בו כמו גדול. הייתי קורא טוב. אז קורא בתפילה, ואני מתחיל בהם. כל יום. נחמד. עד היום אני לא שוכח את זה. תודה רבה לך. לא, בכלל לא. כן, כן, ידענו ש... תן לי את האצבע שלך. זה ניתן לבת. זה שלו, נשאל אותו. בסדר? תודה רבה. זה כבר לא... זה הכל כאן נרץ בקצב... זה לא רלוונטי. עכשיו יש שרה נהדרת. חמצן בסדר. ראית אתמול בלילה? באמת, אני אומר לך, זה סיפור עצוב.